שלום רב לכם סטודנטים יקרים, אנחנו נעסוק בנושא של איתור קשיים וניתוח שגיאות. אני אדגים לכם מספר תלמידים, ביצוע של מספר תלמידים, שהמטלה שלהם הייתה לפתור את התרגיל הזה בצורה הכי יעילה והכי מהירה. התלמידים היו בתחילת כיתה ז' דרך אגב, ואני אביא לכם את ההדגמה של הביצועים שלהם. הראשונה היא נופר, תלמידת כיתה ז', שכשהיא התבקשה לבצע את 360 כפול 20, היא התחילה לרשום כפי שאתם רואים, 360 ועוד 360 ועוד 360, 20 פעמים, מה שאומר שהיא יודעת שכפל זאת פעולה של חיבור קבוצות שוות. זה הכל. כשביקשתי ממנה תסבירי, דברי בקול, היא אמרה 360 ועוד 360, אני חייבת לראות את הכל בעיניים. כלומר, אני חייבת לראות הכל רשום, היא שעתה אחר כך את התשובה של הזמן מה, ואמרה, זה הרבה מדי. האם רשמתי הכל? אני אצליח אם תתני לי מחשב. הכוונה שלה הייתה כמובן למחשבון. כפי שאתם יכולים לראות, היא בהתחלה התחילה לכתוב 360 כפול ועצרה, ואז עברה לתהליך הזה. התלמיד הבא הוא חן. חן המורה אמרה לכתוב אחד מתחת לשני, אז אני רושם תרגיל במאונח, ולשמור טוב טוב שאחד יזוז שמאלה, כן, שכאן יהיה מקום ריק כביכול, ככה אני זוכר, אבל אני לא זוכר למה הם זזים. מה נוכל לומר על חן? חן מכיר את הפרוצדורה של כפל במאונח, חן אפילו זוכר שהמורה אמרה שלא לשכוח לזוז, אבל הוא לא יודע למה. כלומר, חן לא מקשר את הפרוצדורה למבנה עשרוני, ולעובדה שפה בעצם הוא מכפיל 2 עשרות. לא נדבר כבר על כך שהוא לא פועל באופן יעיל, וה-000 הזה הוא כמובן היה צריך לעשות, יכל לעשות רק 36 כפול 2 במאונח, ואחר כך להגדיל פי 100 על ידי רישום 2 אפסים בסוף, אבל חן פועל באופן לא יעיל, הוא פונה מיד לפרוצדורה, הוא מחשב, אנחנו עוד נפגוש את חן בהמשך. התלמידה הבאה היא ענבר. כשענבר ראתה את התרגיל הזה, היא אמרה, זה 660, והיא הסבירה כך, 36 כפול 2, זה ועברה לחיבור, 30 ועוד 30, ו6 זה, ועוד 6 זה 66. מה קרה כאן? אתם ודאי שמים לב, היא פשוט הוסיפה 6 פעם אחת, במקום להוסיף עוד 6, כלומר 30 ועוד 30 ו6 ועוד 6. היא ביצעה פילוג, היא פעלה בצורה טובה יחסית, מתוך הבנה, אבל היא התקשתה בשמירה על הרצף, רק שכחה את 6 הזה. ואז היא אומרת, 0 בסוף, כי זה כמו כפול 10. אצל ענבר, אני מקווה שאתם שמים לב, יש הרבה הבנה. ענבר יודעת שצריך לעשות 36 כפול 2, ואחר כך להכפיל פי 10, אפילו היא אומרת, זה כפול 10. רישום של 0 בסוף, היא לא אומרת, אני אוסיף 2 אפסים, היא אומרת, צריך להכפיל פי 10, ושוב שוכחת עוד 0. כלומר, אם נסתכל על התהליכים שלוקחים חלק בפעילות של ענבר, אנחנו יכולים לומר שבשיח שלה אפשר להבחין בהבנה, שקישור בין הפרוצדורה למבנה עשרוני, מה שחן לא ידע להגיד לנו, כי הוא אמר, אני לא יודע למה, אני לא זוכר למה זה, וענבר ידע לומר, איך זה מתקשר למבנה עשרוני, אפילו כפול 10. האחרון פה הוא דוד. דוד אומר, עושים 3 כפול 2 זה 6, הוא רושם 6, ואז הוא אומר, עושים 6 כפול 2, וזה 12, ורושם את כל ה-12.
זה 612 ועוד 2 אפסים. ההבדל בין דוד לחבריו פה הוא גדול מאוד, דוד מדבר בסמלים, הוא לא מדבר פה על 30 כמו שאמרה מקודם ענבר, הוא לא מבין שזה כפול 10 או כפול 100, הוא רק רושם סמלים, הוא מתרגם ישירות מסמל לסמל בלי לראות המבנה עשרוני. אז אם נשאל את עצמנו בי בעצם מבין כל הילדים האלה, יודע הכי הרבה מתמטיקה ומבין הכי הרבה, אז יודע, זה אולי כן, כי הוא יודע את הפרוצדורה, יכול להיות שהוא יקבל את הציון הכי טוב אפילו. אבל מי הכי הרבה מבין? ענבר. בעצם מה שאנחנו רואים, זה שהשיח עם הילדים אפשר לנו להגיע להחלטה, מי פה מבין יותר, מי פחות, כי דרכי ההתערבות עם כל אחד מהם היא שונה לחלוטין. נופר מבינה, היא עושה את הדרך, עד להבנה שזה חיבור קבוצות שוות, אבל היא לא יודעת לייעל את החישוב. אני ניסיתי לתווך דרך אגב לנופר, ולומר לה, אולי תעשי בחלקים, חשבתי אולי תעשה 360 כפול 10, 10 פעמים, ותדע, 3,600, תוסיף 3,000, היא לא התחברה לפרוצדורה. ודרך אגב, נופר, מה שאפשר לומר עליה, שהיא מאופיינת כבעלת בעיית קשב קשה, לכתוב את כל זה, ואם תספרו, תראו שיש פה 20, צריך לשמור על הרבה מאוד קשב, כך שזה לא כל כך מסתדר עם האפיון שלה. אבל אתם רואים שהיא יודעת לומר, שהיא צריכה לראות את הדברים, שזאת אסטרטגיה שהיא מוכרת לנו כאילו. אתם יכולים לראות שהיא מבינה את החיבור קבוצות שוות, אבל היא לא מקשרת בין ההבנה של המבנה עשרוני לבין הפרוצדורה, היא לא יודעת להפיק פרוצדורה. בואו נמשיך ונראה, יש לנו פה את דור, ילד לקוי למידה בכל המובנים. ילד לקוי למידה עם קשיים רציניים מאוד. דור אומר, 360 כפול 20, צריך לעשות, מה כתוב? מאבד קשב. 36 כפול 20 זה כפול או ועוד. הוא רואה כפול, הוא שואל אותי למה זה ועוד, אז אני אומרת לו, כתוב 360 כפול 20, כביכול ממקדת אותו, מילולית. דור, מה את רוצה ממני? מאיפה שאני אדע דברים כאלה, מה אני גאון? הוא כבר פיתח תחושת חוסר מסוגלות כמובן, וממשיך אבל לבד, כפול 10 זה קל, אם תבקשים אני כפול 10, 360 זה קל. זה 360 ועושים, זה אני לא יכול. טוב, וזה כאן הוא כבר מאבד קשב. אמרתי לו, אני ארשום מה שאתה אומר, זה כדי להקל עליך דור, אין טעם לנסות. זה ממילא לא יצא לי טוב. כלומר, מה שאנחנו רואים פה, זה את הייאוש, את התסכול של דור, שהוא מובן והוא ברור אחרי כל הכישלונות. אני רוצה להמשיך פה ולדבר, לחזור לכן, זוכרים מה כן עשה? וכאן אתם תראו דוגמה של קושי נוירולוגי אמיתי, וכן הוא אכן לקוי למידה, הרקע הוא אמנם שפתי, כך נכתב בדוח שלו, אבל יש לו מאפיינים רבים אחרים של לקות למידה. אני חייבת לומר שהתרגיל הזה הוא מאוד חריג ושונה מביצוע של הרבה תלמידים. הדור היה באותו מבדק שהיה להם בתחילת כיתה ז', זה היה במסגרת של מחקר שאני ביצעתי מאחד מבתי הספר האזוריים בשרון, וכאן הגיע אליי ואחת המטלות הייתה 0.57 ועוד 20.3. וכן אומר דבר כזה, 0.57 ועוד 20.3, הוא רושם את זה במאוזן ואומר לי, זה בסדר איך שרשמתי? אני שואלת אותו, זה בסדר איך שרשמת? והוא אומר, לא, זה לא בסדר ככה לרשום. כי הנקודה, תעקבו אחרי הסמן, צריכה להיות מתחת לנקודה. אתם זוכרים מה שם הוא אמר? המורה אמרה לזוז אחד, אני זוכר את הכלל, אבל אני לא מבין. פה זה דומה. אני זוכר שנקודה צריכה להיות מתחת לנקודה בעשרוני.
אבל אני שוב, גם פה אני לא יודע למה. אז מה הוא אומר? במקום 20.3 אני ארשום 3.20. וממשיך לפתור, הוא אומר זה 3.77. במילים אחרות הם רואים נתק מוחלט בין מה שהוא זוכר למה שהוא מבין. אבל יש פה עוד שלב שהוא מאוד מפתיע. כשאמרתי לו, תן לי דוגמה בכסף למה שרשום פה כאילו, שימו לב, זה תיווך. אז הוא אומר, היו לי 57 אגורות, זה הוא אמר, ונתנו לי 20 שקלים ו30 אגורות, הוא קרא נכון את הנתונים, ויש לי 20 שקלים ו60 אגורות. אתם שמים לב מה הוא עשה? הוא בכל זאת לקח את 3 והוסיף ל7, ונשאר שיש לו 60 אגורות. כלומר, שוב אנחנו רואים, שכשעוברים להמחשות, חן מבין, לחוד מבין, אבל כשזה בא לרשום את זה באופן פרוצדורלי מדויק, אין קשר בין ההבנה לבין הפרוצדורה. אז אני אומרת לו, אז במקום 20.3, כאן רשמת 3.20, והוא אומר כן. ועכשיו אני אחשב את זה, כן, עכשיו 7 ועוד 0 זה 7, 5 ועוד 2, והוא חישב את זה. כלומר, פה זה נתק מוחלט. במקרה של חן, היה לו קשיים נוירולוגיים מאוד רציניים, בהעברה מהמוחשי למופשט, ואנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי פה. זה מקרה מאוד מיוחד. גם כשהתערפתי והסברתי לו, אתם יכולים לראות פה בצד, קרה אותו דבר, ובמקום 3.24 ועוד 402.2 אחרי התערבות שלי, אז הוא רשם 2.402. כלומר, אתם רואים שהוא כן מבין מבנה עשרוני, ואת זה ראיתי בתהליך ההתערבות, וכן זוכר פרוצדורה, אבל אין קשר, נתק בין המבנה עשרוני לבין הפרוצדורה, הם לא מתקשרים ביחד. אותו כן אתם יכולים לראות, שוב, זה מקרה חריג מאוד, היה רשום לו, הפקדת בבנק 28 שטרות של 100 ו17 מטבעות של 10, 10 שקלים כל אחת, 47 מטבעות של 1 שקל, כמה שקלים הפקדת. כאן אני רוצה להעיר משהו, זה רשום לא טוב, זה צריך להיות רשום אחד מתחת לשני בשביל ילד כמו כן, בכוונה השארתי את זה מודגם בצורה כזאת, כדי שתבינו שכך זה לא נכון לכתוב. כלומר זה צריך להיות שורה של 28 שטרות של 100, 17 מטבעות של 10 שקלים כל אחד, 47 של 1 שקל, זה חייב להיות מעומד טוב. אז מה הוא אומר? שימו לב, הוא אומר, פה צריך לעשות 28 כפול 100, וואו, הילד שלנו יודע מה שאנחנו קוראים מבנה עשרוני, והוא רושם 28.100, תזכרו, בתחילת כיתה ז', מתחילים ללמוד את הנקודה ככפל, והוא רושם את זה פה, ו-17 כפול 10, ו-47 כפול 1, תשמעו, זוכרים את הילד הזה, שמקפיד על פרוצדורה, תראו כמה יפה הוא רושם את זה, אבל כאשר הוא צריך לחשב את זה, מה אומר? הוא אומר ככה, הוא גם מדגיש, זה צריך להיות אחד מתחת לשני, ואתם כבר מכירים את זה מהביצועים הקודמים, 0 כפול 0 זה כלום, זה 0, 0 כפול 0 זה 0, סליחה, זה לא זה כלום, זה 0, 1 כפול 1 כפול 1, זה 1 הוא אומר, 8 כפול 7, זה, והוא חושב הרבה זמן, הוא אומר 8 כפול 8 זה 81, שימו לב לבלבול, ואז אני אומרת לו, לא, זה 56, ואז הוא רושם, 8 כפול 7 זה 56, ואז הוא אומר, ואז הוא רושם, ומחשב בכתב, ש56 כפול 7, כן, הוא מחשב את זה יותר, זה 392. אם לא הבנתם זה לא מפתיע, כי באמת קשה להבין.
הילד פשוט עושה פעולות פרוצדורליות, בלי לקשר לערך המקום, בלי לקשר למבנה עשרוני, בלי לקשר להבנה של הפרוצדורה, אבל הוא לעומת זאת מקפיד מאוד על רישום. אנחנו רואים במקרה הזה, כמו במקרה הקודם, את הנתק בין ההבנה, כן, הבנה הוליסטית, אני מציינת את זה בצד ימין, לבין הפרוצדורה שהוא זוכר על הרצף, על הסדר שלה, שחייבים לשמור על הסדר. אין ספק שכן הוא מקרה מיוחד, ומה שרציתי להראות לכם זה מעט מניתוח שגיאות, קצת יוצאי דופן, של קבוצת ילדים אחת, בבית ספר אחד, אזורי, בשרון. אז אני רק רוצה לבשר בשורות טובות, שהילדים האלה הייתה התערבות, הילדים האלה, כן כמובן עם הקשיים המאוד רבים שלו, הצליח לצלוח 3 יחידות בגרות, זה היה לפני שנים מאוד רבות, וגם חן, גם דוד וגם נופר וכמובן ענבר. אז התערבות נכונה עושה את זה, אבל התנאי הוא לאתר את השגיאות ואת מוקד הקושי. תודה רבה.